What do we know about this virus itself? China has more than 200 confirmed cases of coronavirus, it's called. The risk for all of us of becoming infected will be increasing. מדינת ישראל עוברת להסגר. מרץ 2020, המציאות של עולם שלם משתנה ללא היכר וברגע אחד. הווירוס התוקפני מתפשט ברחבי העולם ומאיים גם אצלנו בישראל על מערכת הבריאות והכלכלה. יעצמה שלום. האח שלי פה הוא חום גבוה, הוא לא מכיר. קצת למצוא מתוכבת והיא לא מגיבה לי, בבקשה, בבקשה תבואו. האם יש לכם משהו לשלום? יש לנו כאן חולה מבוגרת במצב קשה. אדוני, אנחנו בדרך אליך, תישאר רגוע, אנחנו עוד שתי דקות אצלך. והארץ הייתה תוהו ובוהו. אך כפי שמגפת הקורונה נכנסה לחיינו בסערה, כך גם הרוח שלנו ביד שרה הלכה והתחזקה. וחזקה איתה מדינה שלמה. מחולל חמצן, כיסא גלגלים, יש פה מיטת בית חולים לאותם אנשים שנמצאים בבידוד בבית בגלל הקורונה. ובערב חג החירות יצאנו לדרך עם קמפיין גיוס ההמונים חמצן בבית. יד שרה עושה בימים אלה מאמץ חובק עולם על מנת להביא לארץ אלפי מכונות הנשמה ומחוללי חמצן. אנחנו ביד שרה יודעים שבזמנים הכי קשים הלבבות מתגלים בגדולתם, ואכן בתוך זמן קצר 24,000 ישראלים תרמו סכום של 13 מיליון שקלים. ארגון יד שרה, ארגון הגדול בישראל שמשאיל ציוד רפואי, מדווח לנו שיש עכשיו בחוץ יותר מ-3,300 מחוללי חמצן שמושאלים לציבור. אך לא די בזה, הודות לידיד העמותה איש העסקים אהרון פרנקל, סכום התרומות הוכפל ואפשר עוד רכישות של ציוד נשימתי מציל חיים. ומאתגר אחד לאתגר הבא. אם זה יימשך ככה בקצב הנוכחי, המשמעות היא, כך אומרים ביד שרה, שהחל מהשבוע הבא אין להם יותר מחוללי חמצן לתת לציבור שירצה להשאיל אותם. כשבכל הארץ נוצר מחסור קשה בציוד רפואי מציל חיים, התוצאה היא מצב חירום לאומי. המרוץ להשגת הציוד מתחיל. ברחבי העולם המגפה מתגברת, ומדינות סוגרות מרחבים אוויריים וכניסות לזרים. אין לנו ברירה אלא להפעיל את גלגלי הדמיון והיצירתיות שעות נוספות, ולצאת לחיפושים אחר הציוד הנחשף. וביד שרה, בעזרת השם, כל אתגר הופך להצלחה. דרך הפעלת קשרים ויחסים בינלאומיים, גייסנו 10 טונות של ציוד, ובעזרת חברת אל על, שממירה מטוס נוסעים למטוס מטען, תוך 24 שעות הציוד נאסף ומוכן לחלוקה. וכשרוצים לעזור, כל הדלתות נפתחות. אל המבצע מצטרף הקומנדו הימי והשייטת, שמתגייסים לעזרת הציבור ותורמים בלוני חמצן ל-116 משפחות. 2,700 ישראלים נמנעו מהגעה לבית החולים והתאשפזו בבית. ולא שכחנו לחזק ולשמור על הרוח. הושטנו יד ונתנו אוזן קשבת לכל מי שזקוק לקשר, למילה טובה, לחברות. כשאי אפשר לחבק, למדנו איך מרחיבים את הלב בטלפון. כפי שעשינו ב-45 השנים האחרונות, כפי שנמשיך לעשות בשנים הבאות. יד שרה תהיה שם לכל מי שזקוק לה, תומכת, מלטפת, משנה חיים, מצילה חיים. וכשהלב והרוח חזקים, נוכיח שוב ושוב מול כל אתגר שאין דבר העומד בפני הרצון, בפני הנתינה.